וואו, וואו. קודם כל, הצגת יחיד, ואני חייבת להגיד יחיד, כי היא מרגשת. זה תמיד משהו שהוא חיצוני, אתה לא שומע את אותו אחד שהוא עם אוטיזם, שהוא מדבר על עצמו, איך הוא רואה את העולם, איך הוא תופס את האנשים שמטפלים בו, מגדלים אותו. אני חושבת שזה מעורר השראה, זה נותן כל כך הרבה כיווני מחשבה, גם לנו כמטפלים, ולי על אחת כמה וכמה כמורה שמכשירה בבית ספר לאחיות, איך שהוא דיבר על המטפלים, על הפסיכולוגים בעיקר, ההורים, התפיסה של ההורים, הקבלה של ההורים, שזה לקח הרבה זמן לקבל אותו כפי שהוא. איך הוא אמר? אני מוזר, אני מתלבש מוזר, אבל זה לא מוזר, זה הוא. זאת זכותו, והוא עושה את זה בגאון. אני לא יודעת מאיפה יש לו אומץ לעמוד ככה מול קהל.